אנשים, מה קורה זאת שופם? אני מיכל, היום אני אעשה לכם סקירה של שלושה מוצרים חדשים מבית ביוטיקר. ביוטיקר שלחו לי בעצם מוצרים לסקירה, אז אמרתי לעצמי, בואו נראה אותם, פשוט כן. המוצר הראשון זה שהייתי מאוד סקפטית אליו, כי מי שמכיר אותי יודע שאני לא אוהבת את הלקים הרגילים של ביוטיקר, אבל הם שלחו לי לקים חדשים שיש להם, אז כן, יש לנו פה לק שקוראים לו נייל דקו, כן? ובעצם רשום פה שהוא עושה אפקט מיוחד, שבעצם הוא, אם אתם רואים, הוא נצנצי כזה, ורדרד, ורוד מאוד מיוחד, והוא בציפוי סוכר, זאת אומרת שהמרקם שלו זה, הוא עכשיו על הציפורניים שלי, המרקם שלו הוא מאוד מחוספס, ממש מרגישים את הנצנצים, בגלל זה אם אתם לא אוהבים את זה אז תשימו מעל איזה טופ קוט או איך אומרים את זה, לק שקוף מעל שלא ירגישו את זה כל כך, או כדי לחזק את זה. אז כן, זה מספר 109 וזה עולה 5 שקלים. אני אישית מאוד אהבתי את הלק הזה, הוא מחזיק מעמד הרבה יותר טוב מהלקים הרגילים, הוא עד עכשיו מחזיק לי מעמד והוא כבר יומיים עליי נראה לי, עליי, על הציפורניים שלי. הוא לא מתקלף מהר וגם לא כל כך אהבתי את המרקם שלו, זה שהוא מחוספס. הצבע הזה שהם בחרו לי לא הכי אהבתי, אבל סך הכל זה בסדר גמור ואני אהבתי. אני סותרת את עצמי כל הזמן. והלק השני שהם שלחו לי זה לק שמאוד התלהבתי ממנו, כי אני ממש ממש אוהבת נצנצים. וזה לק מאותה, בעצם אותה סדרה של הנייל דקו. אני לא יודעת אם אני אומרת את זה נכון. זה גם עושה אפקט מיוחד מן הסתם, וזה מספר 101, וזה בעצם שבבי סוכריות, זה השם של זה. אז כשמורחים את זה על הציפורניים, זה הרוב, זה לק שקוף, בקושי יוצאים נצנצים, אבל אתם יכולים לשחק עם זה, וכזה להוציא ולבחור בעצמכם, זה מגניב, אתם יכולים לעבוד עם זה בעצם, אתם יכולים לבנות את זה. אז אני מאוד אהבתי את זה, זה גם מחזיק מעמד בדיוק כמו הלק הקודם, וזה עולה 6 שקלים, כי זה לק קצת יותר מיוחד, אז זה שקל אחד יותר. וכן, הוא גם עכשיו על הציפורניים שלי, אני החלטתי לעשות כזה שילוב, כזה, לשים, כזה, כזה, כזה. לשים את הנצנצים מעל הוורוד החמוד, לשלב ביניהם, כי נראה לי שזה יותר מתאים אם תשימו את זה מעל צבע של לק אחר, כי בלי זה פחות יפה. למרות שאחותי עם בעל מחה את הלק הזה, בלי כלום מתחת, וזה נראה ממש יפה על הציפורניים. והמוצר האחרון זה בעצם התרחיש. זה בעצם תכשיר ניקוי שאני אגיד לכם, הם קוראים לזה מברשת אולטרה רכה לפנים. אני אגיד לכם מה. דבר ראשון, יש לכם את זה כדי שזה לא יתלכלך וכזה פקק בעצם. אז זה באמת רך, זה מאוד מאוד נעים. מה שכן, זה לא באמת עושה משהו. זה מנקה את הפנים בדיוק כמו שהידיים שלכם מנקות את הפנים. וזה באמת לא עושה שום דבר חוץ מזה שזה נעים על הפנים. הדבר היחידי שזה עושה זה בעצם קצף, פשוט מקציף את הסבון ששמתם. אז סך הכל אני לא חושבת שהדבר הזה מספיק טוב לניקוי הפנים, וזה עולה 16.90 למי שמעוניין. אני לא, לא. טוב, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ושנהנתם מהסרטון, מהסקירה, מהכל, מהחיים, מהעולם, מהפרפרים, מהמיכל תסתם את הפה. טוב, ביי! Stay high all the time.